פרק ו. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, שים פניך אל הרי ישראל, והנבא עליהם, ואמרת, הרי ישראל, שמעו דבר אדוני אלוהים. כה אמר אדוני אלוהים להרים ולגבעות, לאפיקים ולגאיות, הנני אני מביא עליכם חרב, ואיבדתי במותיכם, ונשמו מזבחותיכם, ונשברו חמניכם, והפלתי חלליכם לפני גילוליכם, ונתתי את פגרי בני ישראל לפני גילוליהם, וזריתי את עצמותיכם סביבות מזבחותיכם. בכל מושבותיכם הערים תחרבנה, והבמות תשמנה, למען יחרבו ויאשמו מזבחותיכם, ונשברו ונשבתו גילוליכם, ונגדעו חמניכם ונמחו מעשיכם. ונפל חלל בתוככם, וידעתם כי אני אדוני, והותרתי בהיות לכם פליטי חרב בגויים, בהיזרותיכם בארצות. וזכרו פליטיכם אותי בגויים אשר נשבו שם, אשר נשברתי את ליבם הזונה אשר שר מעלי, ואת עיניהם הזונות אחרי גילוליהם, ונקוטו בפניהם אל הרעות אשר עשו לכל תועבותיהם, וידעו כי אני אדוני לא אל חינם דיברתי לעשות להם הרעה הזאת. כה אמר אדוני אלוהים, הכה וכפך, ורקע ברגלך, ואמור אח אל כל תועבות רעות בית ישראל, אשר בחרב, ברעב ובדבר ייפולו. הרחוק בדבר ימות, והקרוב בחרב ייפול, והנשאר והנצור ברעב ימות, וכילתי חמתי בם. וידעתם כי אני אדוני, בהיות חלליהם בתוך גילוליהם, סביבות מזבחותיהם, אל כל גבעה רמה, בכל ראשי ההרים, ותחת כל עץ רענן, ותחת כל אלה עבותה, מקום אשר נתנו שם ריח ניחוח לכל גילוליהם. ונתיתי את ידי עליהם, ונתתי את הארץ שממה ומשמה, ממדבר דבלתה בכל מושבותיהם, וידעו כי אני אדוני.